אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר כידוע והיו מהפוסקים הראשונים שמנעו את המצוות מהם התרי"ג מצוות וספירת העומר זה אחד מהתרי"ג מצוות יש שאלה היום אם זה מדאוריית או מדרבנן אבל כשהיה בית המקדש זה ודאי היה אחד המצוות מהתורה לספור את העומר והפוסקים הראשונים שואלים שאלה מה הטעם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה כזאת לספור את, ה לספור את העומר כל יום אנחנו סופרים מה הטעם אף על פי שכתוב שטעמי המצוות הסיבות של המצוות בוודאי הן עמוקות מאוד וחלק גדול מהסיבות והטעמים נסתרים מאיתנו אבל עם כל זה יש גם סיבות על פי הפשט על פי פשוטם של דברים שואלים מה, מה הטעם של מצוות ספירת העומר. אז כתוב, בפוסקים הראשונים כתוב, שבשעה שעם ישראל יצאו ממצרים, משה רבנו אמר להם את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, שאחרי חמישים יום מיציאת מצרים, עם ישראל יקבל את התורה. וכשעם ישראל יצא ממצרים, היה לו השתוקקות כל כך גדולה לקבל את התורה, שהם ספרו כל יום. עבר יום אחד מיציאת מצרים, עברו שני ימים מיציאת מצרים. זכר לספירה הזאת שעם ישראל ספר מתוך הציפייה וההשתוקקות לקבל את התורה אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מצוות ספירת העומר ובאמת זה לא רק זיכרון למה שהיה אלא בעצם הספירה יש עבודה שגם היום גם בימינו בכל דור ודור יש בזה עבודה וזה בעצם העבודה לחכות למתן תורה להכין את עצמנו לקבל את התורה. מכיוון שבחג שבועות שאנחנו מקבלים את התורה זה לא רק זיכרון למה שהיה לפני שלושת אלפים שלוש מאות עשרים ותשע שנים שקיבלנו את התורה אלא בכל שנה ושנה שמגיע יום, יום חג שבועות נפתחים שערי שמיים וכל אחד כפי בחינתו מקבל עכשיו השגה הבנה מדרגה חדשה בתורה. מה זה התורה בעצם? כמובן שאנחנו יכולים לדבר על זה מהרבה בחינות אבל כתוב כתוב הרבה הרבה מהמפרשים כותבים על הפסוק ב -ב בראשית בתחילת, בריא, בתחילת סיפור בריאת העולם ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור כתוב שהאור מה זה האור שהקדוש ברוך הוא ברא זה האור של התורה מה זה, מה זה בעצם האור של התורה האור של התורה זה אור של אמונה ואור של דעת פירוש של שהתורה מאירה לנו הבנה באמת מה מהות החיים מה התכלית מה התפקיד מה, מה, אנחנו, מה אנחנו עושים בעצם בעולם הזה ובאיזה בחינה היא מאירה לנו היא מאירה לנו, אין מבחינה של הבנה שזה נקרא הדעת היא מאירה לנו מבחינת הבנה האדם מתחיל להבין בעצם כל הסיפור הזה שקורה פה מה זה מה, מה, מה הולך פה בעצם כל המאורעות חיים אצל כל אחד ואחד לפני שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור מה, יש פסוק לפני זה מישהו זוכר את הפסוק לפני זה וארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום אם אין את הלא מגיעים לפסוק ויאמר אלוקים אור שזה האור של התורה אז אנחנו נשארים בפסוק השני וארץ הייתה תוהו ובוהו אז החיים של הבן אדם זה תוהו ובוהו אחד שלם ולמה כי האדם באמת לא מבין מה רוצים ממנו בלי האור של התורה בלי ההבנה של התורה אז אדם נמצא במצב כזה שהוא לא מבין בעצם מי נגד מי פה בעולם הזה מה, מה, מה רוצים למה יש תקופות שאני הכי מצליח בעולם ופתאום אחרי זה אני הכי נכשל בעולם ויום אחד איזה רוח לקחת אותי לצד ימין של כדור הארץ ואחר כך לקחת אותי לצד שמאל בלי ההבנה של התורה אז אנחנו באמת לא מבינים מה קורה אז זה ויאמר אלוקים היא אור זה האור של התורה שהקדוש ברוך הוא העיר בעולם שעל ידי זה אנחנו יכולים להבין להתחיל לאט לאט כמובן זה ממדרגה למדרגה משלב לשלב אנחנו מתחילים להבין בעצם מה התכלית מה התפקיד שלנו ואז זה גם מאיר לנו בלב מה מאיר לנו בלב? מאיר לנו בלב אמונה זה דת ואמונה זה תמיד הולך ביחד מה זה, ה מה זה האמונה? מה זה נקרא להאמין בקדוש ברוך הוא? כמובן שיש בזה הרבה מדרגות והרבה בחינות באמונה בקדוש ברוך הוא בכלליות האמונה בקדוש ברוך הוא מבחינת ההערה שבלב זה שלוש נקודות אהבה יראה וביטחון אהבה זה להעלות את האהבות של העולם הזה כי למעשה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם כוח אהבה בלב אנחנו אוהבים ברוך השם אנחנו אוהבים אהבה זה דבר גדול אבל היצר הרע מצד עצמו רוצה להוריד את האהבות שלנו לעולם הזה להוריד את זה למכוניות יפות, מחשבים יפים, עוגות קצפת ו, וכולי וכולי. אנחנו יודעים, יש הרבה פרטים לאהוב בעולם הזה. ומיד גם הוא רוצה לקחת את מידת היראה, שזה מידת הפחד. הוא רוצה להוריד את מידת היראה גם לעולם הזה. יש עכשיו אימים, יהיו טילים, וחמאס, וחיזבאללה, וכל ה, כל האיומים שיש בעולם, כל הקולות האלה, מה זה? לקחת את הפחד שלנו לעולם הזה. מה העבודה שלנו בבחינה הזאת? אומר אבנו <coughs> להעלות את, את שתי המידות האלה אהבה ויראה להעלות אותם לשורשם מה הכוונה לשורשם? למקום הנכון שלהם מה המקום הנכון של אהבה ויראה? זה אהבת השם באהבה זה שלוש אהבות שבקדושה אהבת השם אהבת התורה ואהבת ישראל ויראה זה ליראה את השם הנכבד להרגיש יראת שמיים גם בתור זה החכמים גילו לנו שבעניין של היראה גם יש יראה מפני תלמידי חכמים כי יש עניין ליראה להרגיש רגע של כבוד כלפי תלמידי חכמים מדוע מה הסיבה מכיוון שהתלמידי חכמים מגלים לנו את התורה הם מגלים לנו את רצון הקדוש ברוך הוא צריך לכבד אותם יש שאלה שמעתי שיש שאלה כזאת האם תלמיד חכם שמבזים אותו האם מותר לו למחול על כבודו או אסור לו למחול על כבודו אז באמת זה מחלוקת הרמב״ם אומר שמותר לו לחלוק על, ה, על ה, למחול על כבודו אבל יש מצד שני פוסק אחר רבנו אשר הראש אומר שאסור למחול על כבודו מרן הבית יוסף שהוא הפוסק של הספרדים פסק כמו הרמב״ם תלמיד חכם מותר לו למחול על כבודו הרמה הפוסק של האשכנזים פסק לא לתלמיד חכם אסור למחול על כבודו אז לכן תמיד הרבנים הספרדים תמיד יש להם הענווה אתה מבזה אותם הם שותקים הם הולכים לפי הרמב״ם לפי מרן בית יוסף אז זה אמרנו זה קצת בבדיחותא, את הדבר הזה. אבל זה זה ההלכה. אז שתי המידות האלה, אהבה ויראה, זה מידות מאוד מאוד קדושות. זה יש להם שורש מאוד גבוה בקדושה, להרגיש בלב אהבת השם, אהבת התורה, אהבת, אהבת ישראל, ויראה זה ליראה מהשם, כמובן שזה העיקר, וגם מפני, מפני תלמידי חכמים, כך אומרת הגמרא. היצר הרע מצד עצמו רוצה להפיל את האהבה האה, והיראה לעולם הזה. זה שתי בחינות עיקריות אבל יש עוד בחינה כי זה שלוש בחינות עיקריות בעניין האמונה וזה הביטחון אדם בעולם הזה צריך להרגיש ביטחון כולנו מחפשים בעצם איזשהו דבר שייתן לנו יציבות ייתן לנו, שנרגיש שהקרקע יציבה מתחת לרגליים שלנו אפשר לראות את זה באחד התחומים הכי הכי בולטים בחיים זה בפרנסה אדם שיש לו כסף הוא מרגיש הרבה הרבה יותר בטוח הרבה יותר בטוח בחיים שלו יש, הרבה, יש לו הרבה יותר יישוב הדעת אדם שיש לו קשיים בפרנסה ובפרט אם יש לו משפחה לדאוג זה גורם לו לחוסר מנוחה נפשי מאוד גדול בנקודה הזאת שבעצם כל העולם מתנסים בזה הבני שכר כותב שזה הניסיון הכי גדול של, בני, של העולם העניין של הממון אז זה אומר אומר הבני שכר אומר שזה הניסיון הכי גדול פה בעצם מה שכולנו נמצאים אז אנחנו מדברים על מציאות שכולנו נמצאים ברגע שאנחנו מרגישים יותר טוב שיש לנו כסף בכיס ובא, או בעובר או בשב, או וברגע שאין לנו אז אנחנו מרגישים לא טוב וזה המציאות של כולנו בפרט אם יש לו בנ, אם בן אדם צריך לדאוג למשפחה כולם מרגישים את זה בעצם זה חסרון בביטחון זה נקרא זה, זה הבחינה של הקליפה הכוח האטומה שבא מצד התרבות המערב לכן נושאת הדגל של תרבות המערב כתבה על הדולר שלה In God we trust, מה זה In God we trust? איזה God אתם בוטחים? בדולר. הביטחון שלנו זה הדולר, זה, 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 זה הגוד שלנו, פה הביטחון שלנו. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה, וזה אחת העבודות הקשות, שאדם לא יהיה לו שום התפעלות ממציאות העולם הזה. מבחינת פרנסה, מבחינת מה, מה יקרה איתי, איפה אני אגור וכן הלאה. למה? כי הקדוש ברוך הוא דואג לי. את, אתמול בערב מישהו בא אליי עם המון דאגות אז דיברתי איתו על הנקודה הזאת אמרתי לו תגיד ברור השם יהודי בן חמישים פלוס משפחה גדולה אמרתי לו תגיד מאז, מתי התחתנת? הוא אמר לי הייתי בן עשרים שהתחתנתי אמרתי לו זאת אומרת שלושים ושתיים שנה אתה כבר נשוי הוא אמר לי כן שלושים ושתיים שנה אתה נשוי אמרתי לו תגיד היה מקרה שהייתם רעבים ללחם בבית? הוא אומר לא ברור השם לא היה מקרה אמרתי לו איך זה קרה? הוא ברור השם הוא אברך הוא לומד תורה הוא לא יודע כל חודש מאיפה יבוא הפרנסה, אין לו עשר אלף דולר שנכנסים לו בקביעות. אמרתי לו, איך כל השלושים ושתיים שנה הסתדרתם? הוא אמר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת, השם, השם עזר לנו, דאג לנו. אמרתי לו, תראה, אני רוצה להתחייב לך למשהו. מי שעזר לך עד השנייה הזאתי, הוא יעזור לך גם הלאה. אין שום סיבה שהוא לא יעזור לך גם הלאה. וזה התבוננות. שאדם יתבונן, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים. אם זה בפרנסה אם זה בכל מיני נושאים של, של החיים כמה פעמים אדם הרגיש זהו אני כבר על התהום על, על התהום זהו אני לא מצליח לעבור את זה לא שמים לא אנחנו לא שמים לב פתאום עברנו את זה בהיסח הדעת זה גאולה משיח בא בהיסח הדעת הכל נפתר כל הבעיות נפתרו והכל הסתדר כמה פעמים זה קורה לכל אחד בחיים כל זה להתבונן בדבר הזה לשם מה? לדעת שבאמת הביטחון היחידי שיש לאדם בעולם הזה זה רק הקדוש ברוך הוא ואין עוד מלבדו זה גם להעלות את הביטחון שאנחנו בוטחים במציאות העולם הזה להעלות את זה לקדוש ברוך הוא היו צדיקים הידוע לבעל שם טוב הנעמי אלימלך רבנו גם היה לו הרבה תקופות הנהגה כזאת ועוד צדיקים שהייתה להם היה להם הנהגה בערב לא הגיע ערב שלא יישאר שום ממון בבית כלום, הכל הם היו דואגים לקחת, נשאר לו במקרה הזה שם רובלים, כמה רובלים נשאר לו, היה מקפיד לשלוח את הגבאי שלו, לך תחלק את הכל לצדקה, בלילה אסור שישאר רובל אחד בבית. זה הפעם, יש סיפור, זה סיפור אמיתי על הנועם מילימלך, הנועם מילימלך היה קעקעם כל לילה חצות, אומר תיקון חצות, לילה אחד, הוא קם להגיד תיקון חצות, הוא הרגיש שזה לא, לא אותו דבר, אין לו הערה, לא, לא מאיר לו, תיקון חצות לא מאיר לו. הוא קרא לגבאי שלו, אמר לגבאי שלו, תחפש בכל המגירות. הוא חיפש בכל המגירות, הסתבר שנשארו שם כמה רובלים, שהוא שכח לתת את זה, הגבאי. אבל הנועם מלימלך אמר לו, לא אכפת לי כלום, קח את זה, צא לרחוב, לך תחפש מישהו לתת לו את זה. את זה. אל תשאיר לי את זה בבית. הוא הרגיש, הנועם מלימלך הרגיש חשיכה, מה, ששואל, הוא שינה את ההנהגה שלו. אז זה, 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 הנקודה הזאת, זה ביטחון. גם, אנחנו יכולים לראות את זה בעוד תחום של החיים שלנו. שזה ניסיון גדול מאוד זה רפואה ככה שאדם חלילה חולה לא מרגיש טוב באותו רגע רצים לקופת חולים לבית חולים לרופא אנחנו מחפשים את הרופא הכי טוב לא שזה אסור אדרבה יש אפילו פוסקים שאומרים שצריך לחפש את הרופא הכי טוב אבל בוא נתבונן במי אנחנו בוטחים ואיפה הביטחון שלנו אני אספר לכם מעשה היה לידי לי טוב שהיה תלמיד חכם מאוד גדול ויום אחד אבא שלו נפטר אז הלכתי לנחם אותו אז הוא אומר לי תראה אני רוצה לספר לך על אבא שלי אז הוא סיפר בשבעה אני הכרתי את אבא שלו רק לא הכרתי מי זה היה אבא שלו הוא היה יהודי פשוט היה לו חנות לניקוי שטיחים באזור שם קצת לכיוון צפון תל אביב <coughs> <coughs> היהודי הזה גידל 13, 13 ילדים ברוך השם הבן שלו סיפר לי הוא <coughs> <לי, coughs> אמר לי לאבא שלי הוא היה אדם פשוט אבל לאבא שלי היה לו שתי הנהגות שלא זז מהם כל ימי חייו. ביום שישי לא נשאר כסף בבית. הוא לא היה במדרגת הנועם אלימלך כל לילה לתת את הכל לצדקה. שבת, הוא אמר שבת, אסור שיישאר כסף בשבת בבית. היה מגיע חג, והוא לא היה עשיר גדול, מה שהיה מנקה שטיחים, 13 ילדים, אז הכל זה היה הולך לצרכי הבית. הוא אמר, סיפר לי ידיד שלי, הוא אמר לי, הוא אחד התלמידי החכמים הכי גדולים בבני ברק הידיד שלי, הוא סיפר לי, היה מגיע ערב חג, ערב שבת, אומר אבא שלי לא היה, לא היה מוכן שישאר שקל אחד בבית זה נקודה אחת נקודה שנייה הוא אמר לי אבא שלי אחד, היה לו איסור עבודה זרה הוא אמר ככה אנחנו גדלנו יש איסור עבודה זרה אמר, אמר רק כשהתחלתי ללמוד תורה ידעתי שהיום אין עבודה זרה מה זה עבודה זרה של אבא שלו זה דבר שכמעט לא יאומן רופאים בית חולים קופות חולים אומר, אמר לי הידיד שלי אבא שלי לא הסכים בשום פנים ואופן. הוא אומר, 13 ילדים הוא גידל. זה לא, הוא אומר, אני פעם ראשונה שהייתי, ב, הוא אמר לי, פעם ראשונה שהייתי במוסד רפואי, זה היה טיפת חלב, אשתי היה לנו תינוק, אשתי רצה לקחת את התינוק לקבל לבדיקה, לא יכולתי להגיד לה שום דבר. הוא אומר, ככה הוא סיפר לי, הוא אומר לי, זה פעם ראשונה שרגליי דרכו במוסד רפואי. אבא שלו לא הסכים בשום פנים ואופן לדבר הזה. אז זה... זה כמובן מדרגה מאוד מאוד גבוהה אנחנו מדברים על הדבר הזה רק שנדע שזה קיים בעולם לאן אנחנו צריכים לשאוף אז זה העבודה שלנו בנקודה שזה האור זה מה שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור זה דעת זה הבנה מה נעשה בעולם מי מתמודד כנגד מי מה, מה, מה התפקיד שלנו מה השליחות שלנו למה באנו ל, לכל הסיפור הזה שנקרא העולם הזה מה, מה, מה אנחנו צריכים לעשות פה זה נקרא דעת והנקודה השנייה זה זה הנקודה של האמונה שבלב זה ההרגשות שבלב שזה אהבה ויראה וביטחון ככל שאנחנו זוכים לקבל את הויאמר אלוקים אור, ומאיר לנו האור הזה של מעשה בראשית אז אנחנו זוכים לדעת אנחנו זוכים להבנה בד בבד אנחנו גם זוכים להעלות את הרגשות שלנו של אהבה ויראה וביטחון אנחנו זוכים להעלות את זה לקדוש ברוך הוא להעלות את זה לאמונה אז זה כל שנה זה כל, כל הצדיקים כותבים זה כבר כתוב בחז"ל בזוהר ועוד ספרים כתוב שמה זה האור האור זה התורה זאת אומרת שעל ידי שאנחנו זוכים ללמוד תורה ללמוד את התורה של הצדיקים עם הפירושים של כל החלקי התורה לאט לאט אנחנו זוכים לקבל את האור של התורה והאור של התורה שאנחנו זוכים לקבל זה כמו שאמרנו זה הדעת אהבה וירא בחג שבועות כל שנה בחג שבועות נפתח לכל אדם יהודי שער חדש כי יש בזה אין סוף מדרגות באור של התורה יש אין סוף מדרגות על כמה שנים, כמה שנים אדם צריך ללמוד תורה כמה שנים אדם צריך ללמוד תורה אז אני אגלה לכם סוד המקובלים אומרים אין סוף שנים תורה זה אין סוף החוכמה של התורה והאור של התורה זה אנחנו מה שאנחנו לומדים פה זה רק הכנה אחר כך ממשיכים ללמוד למעלה ואחר כך עוד לא ויש ישיבה ועוד ישיבה ועוד ישיבה עד כמה עד אין סוף התורה היא אין סופית הרומה של התורה אז לכן כל שנה בחג שבועות נפתח לעם ישראל שער חדש הכוונה מה זה שער חדש כל אדם במקום שבו הוא נמצא במדרגה שבו הוא נמצא הקדוש ברוך הוא פותח לו עכשיו דרך חדשה באור של התורה אם זה בלימוד אם זה גם בעבודת, בעבודת האמונה זה, זה המהות של חג שבועות כשעם ישראל שעם ישראל שמע את זה הם כל כך שמחו לעניין של הקבלת התורה אז הם התחילו לספור כל יום ויום עבר יום אחד מיציאת מצרים אחר כך עברו שני ימים וזה הספירת העומר אבל הצדיקים כותבים שיש בעניין של הספירה איזשהו תוכן ועבודה עמוקה ופנימית שזה למעשה היסוד כמעט של כל החיים שלנו, של כל, של, כל, של כל התורה. כדי לקבל את האור של התורה, איך זוכים לקבל את האור של התורה? איך זוכים להגיע להרגשה כזאת שאנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין? מה, מה, מה הדרך? אז אומרים, כל הספרים הקדושים כותבים את זה, שצריך לעשות הקדמה, צריך לעשות עבודת הכנה לקבל את האור של התורה. וזה המהות של ימי העומר. המהות של ימי העומר זה לעשות את העבודה הכנה לקבל את האור של התורה ומהי העבודה הזאת? העבודה הזאת בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא להכין כלים זה כמו שאנחנו אומרים את זה בדרך משל אם אדם רוצה לשתות איזה משקה הוא, הוא לא יכול לשתות את זה בעולם הוא חייב איזה כלי שיאכיל את המשקה זה הכוס אנחנו שומעים את המשקה לתוך כוס אז צריך בעצם שני דברים, כדי לשתות צריך שני דברים, צריך את המשקה שזה כנגד במשל בנמשל זה האור אבל צריך גם את הכוס, את הכוס זה הכלי שיוכל להכיל ולקבל את המשקה, כך גם אנחנו צריכים להכין כלים כדי לקבל את האור של התורה, אבל זה, זה לשון הקבלה והחסידות להכין כלים, הלכה למעשה מהם הכלים האלה? אז זה כתוב בכל הספרים הקדושים, הכלים זה תיקון המידות שלנו, אנחנו באנו לעולם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה עם מידות לא טובות ואדרבה זה מעלה של האדם היהודי שבאמת יש לנו מידות לא טובות ועל ידי שאנחנו ככל שאדם זוכה יותר לעבוד על המידות שלו פה בעולם כי אין מקום אחר אין שום מקום אחר בבריאה שיש עבודת המידות למעלה אין עבודת המידות למה כי שם כבר אין ניסיונות של מידות שם כבר אין כעס שם כבר אין גאווה אין שם תאוות מיותרות של העולם הזה כל המקום לתקן את המידות ולהתגבר ולה, על התאוות המיותרות זה המקום החיים שלנו זה המציאות שבה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לעבוד, לתקן את עצמנו לכן ימי ספירת העומר שהם ההכנה שלנו לק, לקראת קבלת התורה זה למעשה העבודה של תיקון המידות וכשאדם רואה בעצמו שיש לו מידות לא טובות שמעתי לפני הרבה מאוד שנים מאחד הצדיקים אדמור מפוריסוב שהוא אמר שהאדם לא צריך ליפול בדעתו אם הוא רואה שיש לו מידות לא טובות או שיש לו תאוות חזקות של העולם הזה מדוע? שזה למעשה העבודה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם הזה זה, בזה בעצם הקדוש ברוך הוא סומך עלינו כביכול יותר ממלאכים מלאכים הוא לא שלח אותם לעבודה הזאת אבל אנחנו נקראים הבנים של הקדוש ברוך הוא אותנו שלח לעשות את, ה, את העבודה הזאת וברגע שאנחנו זוכים לדעת את הנקודה הזאת ולהשתדל, להשתדל לתקן את המידות שלנו, כפי כמה שזכינו לתקן את המידות שלנו, כך אנחנו זוכים לקבל כל שנה ושנה בחג שבועות את האור של התורה. אחר כך כל השנה אנחנו הולכים ופותחים את זה, ומאיר בנו את הדבר הזה. אבל צריך לדעת כלל גדול, כל המהות של העבודה שלנו, שזה העניין של קבלת התורה, כל המהות זה, זה שני הבחינות האלה. תיקון המידות לקבל את האור של התורה ואחר כך יש עוד מדרגה ועוד מדרגה ויש אין ספור מדרגות בדבר הזה אצל צדיקים מאוד גדולים זה אפילו נקודה של של אנחנו שאנחנו עובדים על מידת הכעס אז אנחנו משתדלים לא להרביץ אחד לשני משתדלים לא לראות אחד בשני זה פחות או יותר המקום שבו אנחנו נמצאים אם יום אחד לא זרקנו אבנים על מישהו אז אנחנו יכולים להגיד ברוך השם תיקנו את היום הזה אבל צדיקים גדולים כי האדם עולה ממדרגה למדרגה. אז צדדיקים גדולים אפילו הקפדה שבלב זה כבר, זה כבר, אצלהם זה כבר, הם יכולים לשבת על זה בתפילה והתבודדות הרבה הרבה מאוד, הרבה מאוד. לפני כמה חודשים סיפרנו, נקרא, נקרא לידי ספר מאוד מעניין, זה נקרא דניאל איש חמודות. הזכרנו את זה לפני כמה חודשים את הספר הזה. הספר הזה מספר על דניאל, דניאל הנביא. שהיה כידוע צדיק מאוד גדול, היה יום אחד אריאבש המלך מתוך מעשה שהיה, זה כדור בספר דניאל, זרק אותו לגובה האריות. משמיים, הצילו אותו, איך הצילו אותו? שלחו לו את המלאך גבריאל שיציל אותו. ואז כמה כתוב בספר זה מדרשים, זהו שדניאל הוריד אותו לגובה האריות, הוא ראה שם איזה עשר אריות רעבים, כמה ימים לא נתנו להם לאכול, הוא אמר אני תוך שנייה מתבהר מן העולם, עושים לי פה ביאור חמץ שלא היה כזה דבר, לא יישאר ממני כלום. אז ירד המלאך גבריאל לגובה האריות ודיבר עם האריות ואמר להם עכשיו אתם לא אריות עכשיו אתם חתלתולים זהו כמה שעות נטל האריות לה להיות חתולים אז המלאכים יכולים לעשות את זה אז איך שהורידו את דניאל התחילו ללקק לו את הרגליים התחילו להתרוצץ סביבו האריות ואז הוא גם ראה את המלאך גבריאל אז המלאך גבריאל אמר לו תראה עוד מעט יבואו ויוציאו אותך זה יעשו אותך עכשיו לעבודה זרה ישתחו לך כולם יתפעלו שניצלת מכזה דבר ובאמת היה קידוש השם מאוד גדול בדבר הזה אבל הוא אמר לו עוד מעט יבואו עד שיבואו לא נבטל זמן בוא אני אספר לך קצת סיפורים מה קורה למעלה או מה קרה למעלה ואז זה הספר דניאל ריש חמודות ואז הוא אמר לו תראה אני אספר לך אומר לו המלאך דניאל המלאך אומר לדניאל אומר לו אני אספר לך מה היה למשה רבנו שהוא עלה לקבל את התורה אז הוא אומר הוא עלה לקבל את התורה זה כתוב במדרשים בזוהר פגש שם המלאכים זה לא היה כל כך פשוט היה שם סיפור שלם מעבר על משה רבנו אז באחד השלבים מספר לו המלאך גבריאל לדניאל בא המלאך מיכאל למשה רבנו בשמיים ואמר לו משה הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך לה, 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 להגיד להגיד לך שכל מה שאתה רוצה לדעת תשאל ממני ואני צריך לגלות לך את הכל שאל ממני בני שאל ממני כל חפצך ואני, ואני אגלה לך אז אז אמר לו המלאך גבריאל לדניאל משה רבנו חשב מה אני אבקש לי ללמוד הוא אמר לו למלאך מיכאל אני מבקש ממך דבר קח אותי להיכלות של צדיקים גדולים שהיו בעולם וכבר נפטרו אני רוצה לשאול אותם אני צריך עכשיו להנהיג את עם ישראל אני צריך לתת להם תורה אני לא יודע אני, אני פשוט אני איש פשוט לא יודע איך להנהיג את עם ישראל אני אשאל אותם איך מנהיגים את עם ישראל אמר לו המלאך מיכאל כל מה שאתה מבקש אני צריך לעשות הוא אמר לו אני אקח אותך ההיכל הראשון שהוא לקח אותו זה היה ההיכל של חנוך ההיכל, ההיכל של חנוך כידוע חנוך היה הרבה הרבה שנים לפני משה רבנו זה כתוב בפרשת בראשית והתעלה חנוך את האלוקים ואיננו כאילו ככה לידי האלוקים חנוך עלה לה לבשרה שמיימה חנוך ואליהו שני אנשים שזכו להיכנס עם גופם הכוונה לא עברו את מיתה עלה בשרה, בשרה שמיימה אז והוא נהיה המלאך מתת מה שהרבה כתוב בספרים הקדושים המלאך מתת זה נקרא שר הפנים ממונה על כל המלאכים אז זה חנוך אז כשמשה רבנו הגיע אליו אז הוא ראה את ההיכל שלו וגם הוא מתאר איך, איך נראה ההיכל של חנוך זה עין לא, לא ראתה כאלה דברים יפים אז הוא הגיע הוא אמר, אמר לחנוך משה אמר לחנוך חנוך אני רוצה שתלמד אותי איך אתה ילוד אישה נולדת היית בעולם הזה בגוף עם יצר טוב ועם יצר רע ומן הסתם לא היה לך חיים קלים עם היצר הרע הוא לא, הוא לא ויתר לך תגיד לי איך זכית להיות ראש כל המלאכים בשמיים מה, מה, מה היה הנקודה שזכית להיות ראש כל המלאכים בשמיים מאוד מעניין מה שאומר לו המלאך חנוכם שהוא המלאך מתת אומר לו שני דברים אמר לו דבר אחד זה בדיני ממונות הקפדתי להיות ישר עד השקל זה לא שקל כן אז אבל הוא אומר כל פרוטה ופרוטה הקפדתי שיהיה מדויק כחוט השערה זה הוא אמר לו זה דבר ראשון זה דבר אחד הוא אומר אבל הדבר העיקרי זה לא היה זה הוא אומר הדבר העיקרי כל ימי חיי ככה אומר לו חנוך ראש כל המלאכים הוא אומר כל ימי חיי עבדתי מאוד מאוד על מידת הכעס הוא אומר כמה הוא אומר ככה בלשון הזאת הוא אומר לו חנוך אומר למשה רבנו הוא אומר לו וכשה, והיה עולה בליבי הכעס הייתי לילה שלם בוכה לפני הקדוש ברוך הוא תציל אותי שלא אכעס ולא אקפיד. אמר לו חנוך למשה רבנו דע שזכיתי להיות ראש כל המלאכים וזה לא דבר פשוט אנחנו לא מבינים מה זה אבל זה לא דבר פשוט להיות ראש כל המלאכים. הוא אומר לו למה זכיתי? כי עבדתי על מידת הכעס בעולם הזה. מה זה התיקון של המידות? זה כל כך גדול בעיני הקדוש ברוך הוא שאין לשער את הדבר הזה זה כל מה שבאנו לעולם זה, זה המעלה של האדם היהודי זה כתוב בספרים הקדושים שאפילו מלאכים לא יכולים לעשות את העבודה של, של תיקון המידות הם קדושים הם טהורים הם נוראים מאוד אבל העבודה של, מידה, של העבודה של תיקון המידות זה רק נשמות ישראל יכולים בכל הבריאה באמת הקדוש ברוך הוא אפילו לא מצפה מגוי שיעשה עבודה של תיקון המידות אם הוא נולד ובטבעו יש לו מידות טובות מה טוב אבל ב... אבל במהות שלו הוא לא יכול לתקן את המידות, רק, רק אנחנו עם ישראל, נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא מלביש אותנו בלבושים לא טובים, בכעס, בגאווה, בקנאה, בתאוות שונות מ, ומשונות מהעולם הזה, והקדוש ברוך הוא שולח אותנו אל המקום הזה ואומר לנו פה במקום הזה תעבדו, תעבדו על הדבר הזה, אין דבר יותר קשה, אמרו הרבה הרבה צדיקים אמרו אין דבר יותר קשה מהדבר הזה, אבל ככל שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת וזה אין סוף מדרגות זה זה כל עוד רבנו אמר כל עוד אדם הוא בעולם הזה לעולם האדם עובד תמיד צריך לתקן את המידות שלו אפילו הצדיקים הכי גדולים אז בדקות יש להם כל הזמן עוד יותר בדקות עוד יותר בדקות לתקן את המידות כפי כמה שאדם זוכה לתקן את המידות זה עושה כלי זה כמו שעכשיו יש פה משקה חבית גדולה ומישהו בא ואומר כמה שאתה רוצה תיקח אנחנו רוצים לקחת הרבה משקה מה אנחנו צריכים הרבה כלים, צריכים הרבה כלים, בקבוקים, כוסות, ג'ריקנים, זה נקרא כלים, לעשות כלים לקבל את המשקה, הכלים זה תיקון המידות, כפי כמה שאנחנו זוכים לתקן את המידות, ככה אנחנו זוכים לקבל לתוכנו באמת את האור, את האור הזה שעליו נאמר ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, זה האור של התורה, זה האור של האמונה, שיאיר בתוכנו, זה כפי עבודה, עבודה של תיקון העמידות שלנו, לכן כל העבודה שלנו בספירת העומר, זה העבודה של תיקון המידות. על פי זה שבוע שעבר הזכרנו את זה קצת וזה הרבה התבוננות צריך בימים האלה שקרה אחד המאורעות הנוראים ביותר בעם ישראל כתוב בגמרא במסכת יבמות בדף ס"ב הגמרא אומרת 24 אלף תלמידים היו לרבי עקיבא כולם תנאים ואיך כתוב הקטן שבתנאים מחיה מתים הם היו כל כך במדרגה רוחנית כל כך גבוהה הת, התלמידים של רבי עקיבא שהיו יכולים לחיות מתים זה לא היה אצלם אפילו איזה עניין גדול זה היה כאילו חלק מהעניין שלהם רק הם לא עשו את זה כי אין עניין להתחיל להקים בתי קברות שלמים עד שהקדוש ברוך הוא לא יחליט אבל אם היה צורך היו עושים את זה איפה מצאנו כזה דבר פעם כתוב בגמרא סיפור מאוד מעניין בגמרא במסכת עבודה זרה כתוב סיפור מאוד מעניין היה אז גדול הדור בעם ישראל היה רבי יהודה הנשיא והיה קיסר רומי בא לבקר בארץ קראו לו אנטונינוס לקיסר רומי אז רומי ועם ישראל היו בשנאה ב... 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 <coughs> מאוד גדולה הם הכריבו את בית המקדש זה היה אחרי חורבן בית המקדש אנטונינוס בא לבקר בארץ והוא נפגש עם רבי יהודה הנשיא ואז קרה אצל אנטונינוס משהו פלאי אנטונינוס נדבק ברבי יהודה הנשיא בכזה אהבה שהוא אמר לו אני חייב אני חייב לשבת איתך אבל איך קיסר רומי יישב עם הגדול אה, החכמים מה עשה אנטונינוס, אנטונינוס מה הוא עשה? היה לו עשה מנהרה מהבית שלו עד הבית של רבי יהודה הנשיא כל לילה באמצע הלילה כל לילה היה בא ללמוד תורה אצל, אצל רבי יהודה הנשיא יום אחד הוא ביקש ממנו היה, היה צריך, היה צריך רבי, יהודה, רבי יהודה הנשיא היה צריך לטפס להביא משהו אז אנטונינוס ירד על הארבעה ואמר לו תפס עליי אני אסור לעם שלך. הרבי יהודה הנשיא לא רצה, לא רצה אחרי הכל הוא קיסר רומי לא רצה לבזות אותו. אנטונינוס אמר לו לא זה העולם הבא שלי רק לשרת אותך זה העולם הבא שלי. זה היה פלא גדול מאוד. אבל אנטונינוס התנה תנאי עם רבי יהודה הנשיא הוא אמר אני תנאי אחד אני מבקש ממך שלעולם לא יהיה אדם בשעה שאני בא ללמוד אצלך. זה, אנטונינוס היה חשדן הוא אמר אני יודע מי ידבר מי לא ידבר אמר לו בשום פנים ואופן שלא יהיה אדם יום אחד אנטונינוס מגיע לרבי יהודה הנשיא ובדיוק היה אחד התלמידים של רבי רבי חנינה קראו לו היה שם נשאר שם התעכב היה איזה מציאות רבי השאיר אותו כשאנטונינוס הגיע אליו אמר לו מה זה הרי הסכמנו שלא יהיה פה בן אדם אמר לו רבי יהודה הנשיא הוא לא בן אדם זה לא בן אדם אז, אמר לו, אז מה הוא אמר לו הוא מלאך הוא אמר אה הוא מלאך? בסדר יש היום הוצאנו להורג איזה רומאי אחד עשה שם בעיות קיבל דין, פסק דין מיתה הוצאנו אותו להורג הוא עוד, עוד לא קברנו אותו לך תגיד למהלך הזה שיחיה אותו אז, אז הרבי אמר לרבי חנינה, לך, לך תביא אותו אז יצא לשם יצא החוצה רבי חנינה, בא אל ההרוג הזה ואמר לו תראה בשם השם אלוקי צבאות תקום על הרגליים תיכנס על תולילוס הוא רוצה לדבר איתך אז באמת הבט הזה קם, קם על הרגליים, הלך לאנטונינוס. כשאנטונינוס ראה את המת בא אליו, הוא לא התבלבל. אמר לי רבי יהודה, עד הסיבה אעשה לכם שהקטן שבכם מחייב מתים. זה משם המקור שאומרים שהקטן שבתנאים מחייב מתים. מה אני יכול להתווכח איתכם? אתם יכולים לחיות מתים אתם יכולים לעשות הכל. אז זה התנאים, התנאים שהם היו במדרגה רוחנית כל כך גבוהה ובפרט תלמידי רבי עקיבא שהוא היה גדול התנאים רבי עקיבא היה גדול החכמים שבתורה שבעל פה 24 אלף תלמידים פתאום קורה בשנה אחת ב-32 יום זה היה מתוך כל ספירת העומר במשך 32 יום כל ה-24 אלף תלמידים מתו ב-32 יום אנחנו היום לא יכולים להבין מה זה כל יום כל יום 800 הלוויות זה מישהו יכול לתאר וזה וזה חכמי ישראל אומרת הגמרא במסכת יבמות העולם היה שמם, שמם, היה שממה בעולם כל התורה של עם ישראל אה, התבטלה כמעט כל התורה מי נשאר? רבי עקיבא וחמישה תלמידים שלו נשארו אומרת הגמרא פה רואים מה זה התחזקות של רבי עקיבא לקיים את הדיבור של רבנו אין שום יוש בעולם כלל אומרת הגמרא מה עשה רבי עקיבא? הלך לחמישה הלך לדרום היו לו שם חמישה תלמידים ושנה להם את כל התורה כולה. כל התורה שיש היום לעם ישראל זה מהחמישה תלמידים של רבי עקיבא. מי זה היו החמישה תלמידים של רבי עקיבא? רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן ארך, ומי זה היה החמישי? רבי יוסי. יוסי. זה היו החמישה, החמישה תלמידים של, של רבי עקיבא. כל התורה, המשנה והגמרה והברייתות והזוהר והמדרשים, הכל אה, כל זה מהחמישה תלמידים האלה. חז"ל שואלים שאלה על מה ולמה היה חרון אף כזה גדול הגמרא אומרת, אומרת ש-24 אלף תלמידים לא נהגו כבוד זה בזה לא כיבדו מספיק אחד את השני הגמרא לא אומרת שהם ביזו אחד את השני אלא לא נהגו כבוד זה בזה היה לפי מדרגתם היה טענה כנגדם על עבודת המידות שמעתי מאחד מבעלי המוסר שהוא אמר פה דבר נורא על זה שלא נהגו כבוד 24 אלף תלמידים בחודש ימים נפטרים כזה, כזה דין קשה אלא הם צריכים להעביר את התורה לדור הבא זה היה הדור זה היו התלמידי החכמים שצריכים להעביר את זה אם לא תקנו את המידות כפי כמה שהם צריכים לתקן את המידות לפי מדרגתם הם לא יכולים להעביר לדור הבא את התורה אז חייבים לבטל את כל המהלך הזה זה היה עומק עומק הדבר כמובן שעליהם לא דורשים מה שדרשו מהם אבל על כל פנים מצד התחזקות מה זה לנהוג כבוד איש ברעהו זה אחד הדברים הכי הכי חשובים שהקדוש ברוך הוא תובע את זה מאיתנו העניין של לכבד, לכבד, לכבד את הזולת לפני הגאולה כתוב בספרים הקדושים שמשמיים יורדות גבורות מה זה גבורות? גבורות זה התעוררויות ובתוך הלב של האדם מתעוררים דברים אם האדם לא לוקח את זה בדרך התורה ודרך העצות של הצדיקים לעבודה נכונה כל הגבורות האלה רצים למחלוקות מריצים את האדם יותר נכון למחלוקות תאוות של העולם הזה שיגעונות אם אדם לא זוכה לקחת את זה למקום הנכון את הגבורות האלה למקום הנכון באמת אין זה, זה המסכנות הכי גדולה האדם לא מסכן הוא לא, יודע. הוא, לא, הוא, לא, הוא לא יודע הוא לא יודע מה עובר עליו הוא קם בבוקר הוא כבר השכן שלו כבר עצבן אותו הוא, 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 הוא כבר חושב אני, מה, מה אני עושה לשכן שלי איזה, רוצה לפרק אותו את השכן הולך מגיע לעבודה כבר מתעצבן על הבעל הבית אחר כך אחר, אחרי איזה שעתיים מישהו אחר מעצבן אותו ב12 בצהריים קופץ לו איזה תאווה לראש, הוא כבר רוצה לנסוע לתאילנד הוא לא יודע בכלל מה הולך איתו בן אדם זה שיגעונות נוראים שיורדים לעולם באמת לכל דבר יש שורש ברוחניות מה השורש? לפני שמגיע משיח צדקנו יורד אור גדול זה נקרא ברוחניות זה נקרא אור של גבורות זה מציף את האדם מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה הדבר הראשון הדבר הראשון זה כמובן שאדם משתדל להתחזק בתורה במצוות זה כבר עזרה גדולה אבל צריך לדעת שעכשיו זה גם לא מספיק האדם צריך לדעת אין, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים אנחנו חייבים לצעוק הרבה הרבה לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו, שיציל אותנו מפני, מכל המהלכים האלה, אחרת לא נוכל להחזיק מעמד. ובאמת שלצערנו הרב עדיין, לא ברוך השם מצד אחד זה הולך ומתגלה, שזה הרבנו זה הרופא, של, זה הרופא של הדורות, אז העניין מתחיל להתגלות, אבל בינתיים עד שאנשים מגלים את רבנו, הם לא יכולים להחזיק מעמד בכל מה שקורה. זה סיפר לי ידיד שלי, פסיכיאטר, הוא אמר לי, קרוב ל-80% היום במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגעה, קלונקס רטלין גרס לא משנה זה הכל רע זה הכל רפואות אדם מחפש משהו להרגיע את עצמו להשקיט את הנפש העצה האמיתית זה ללכת לדעת כל דבר ודבר שעובר עליך תדע לך אין לך חבר יותר טוב מהקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי זה לדבר הרבה עם הקדוש ברוך הוא זה לצעוק אליו הרבה צריך לדעת היום כל רגע ורגע כל שנייה ושנייה אתה לא יודע מאיפה יקפוץ עליך איזה אריה למה אריה למה אמרנו אריה אריה זה גימטריה 216 זה בדיוק גימטריה גבורה איזה גבורה תקפוץ עליך האריות קופצים על הבן אדם אז מישהו אמר לי אמרתי את זה למישהו אז הוא אמר לי היום האריות שקופצים עלינו זה האריות באלף וגם בעין זה הכל קופץ עלינו אדם עולה ברחוב הוא לא יודע בכלל מאיפה זה בא כל השיגונות פשוט יורדים שיגונות על ה... יורדים עלינו שיגונות אז זה צריך לדעת שזה באמת עבודה מאוד מאוד קשה אבל מצד שני משמיים גם עוזרים, מסיעים לנו, לא, זה כל הזמן, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה לא לחכות עד שאתה כבר שכבת על הרצפה ופירקו אותך, הכוונה בנפש, ברוח, להתרגל, להתרגל, יש לנו את החבר הכי הכי טוב בעולם, הקדוש ברוך הוא זה החבר הכי טוב של, שלנו, זה רק באמת רק על ידי התפילה והצעקה, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא אפשר להינצל, העולם מטורף לגמרי, זה יודע, מה, מה שקורה בכלליות העולם זה מלמד מה שקורה לנו בתוך הלב. צריך לדעת, כתוב, יש פסוק, את העולם נתן בליבם. מה הגוונת העולם? אתה הסתכל על העולם, אין עניין לשמוע חדשות. אבל אם מישהו רוצה לקיים את דבר רבנו, לקיים מילתא דשטותא כל יום כמה דקות, אז שישמע חדשות. זה בסדר, זה מילתא דבדיחותא, מילתא דשטותא. אבל באמת יש גם לימוד. מה שקורה בעולם, תדע לך, קורה לך בלב. אתה רואה עכשיו כל המנהיגים שוגעים, זה, זה אנשים שהיו בכלל צריכים באשפוז להיות. זה איכשהו הגיעו, זה נשיא רוסיה, זה נשיא ארצות הברית, זה נשיא צפון קוריאה, ורוצים לזרוק על אחד על השני טילים, זה כאילו זה, כאילו, זה, שלי, זה כמה ילדים בני ארבע עם אקדחי קפצוני, מדברים אחד עם השני, גם באותה רמה של שכל גם מדברים אחד עם השני, הכל שטויות ודמיונות, זה מעצבן את זה, זה מעצבן את זה, זה כמו, אני מסתכל על הילד, על הבן שלי שבן ארבע וחצי, בא חבר שלו לבקר פעמים, פתאום על איזה מכונית לא הייתה בזווית הנכונה הם יכולים להרוג אחד את השני זה בערך פחות או יותר רמת התקשורת היום בין המנהיגים אבל צריך לדעת מה זה בא ללמד אותנו זה בא ללמד אותנו מה קורה בתוכנו צריך לדעת יש משוגעים בתוכנו פוטין טראמפ לפחות הוא, הוא בעד היהודים זה כבר דבר טוב אז, אבל יש כאלה משוגעים בתוכנו בתוך הלב שלנו משגעים אותנו כל היום הדבר הזה זה הסיבה הסיבה שיש כזה בירור גדול זה כי צריך לקבל אור מאוד גדול כפי האור שצריך לקבל ככה צריך יש עבודה עבודה תחנה כנגד זה לכן צריך לדעת אנחנו צריכים לדעת באמת רק הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותנו אם מישהו חושב לרגע אחד שיש לו איזה ביטחון אחר זה מפחיד היום מה שרואים, אדם ברגע אחד יכול למצוא את עצמו באיזה מסיבת טבע במקסיקו עוד לפני שהוא הבין בכלל איך הוא הגיע לשם, פתאום הוא מוצא את עצמו רוקד בשיגעון וכן הלאה, זה אין שום דבר בטוח, אדם לא, לא, יכול, לא יכול לדעת מה ילד, יום. מה, לא, מה ילד יום, מה ילד שעה מה, מה יכול להיות, אז רק מה כן נותן לנו את הביטחון, הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, כל העבודה של האמונה ו... אנחנו מקבלים מעצמנו תיקון המידות עבודה עבודת האמונה אז הכל אנחנו יכולים לברר את זה לברר את זה בתוכנו ולאט לאט על ידי זה אנחנו מקבל, מכינים את עצמנו לקבל את האור של התורה ובאמת האור של התורה זה זה נקרא גן עדן הגן עדן זה לקבל את האור של התורה כי אם מישהו פעם הרגיש כמו שכתוב הרבה בספרים מישהו פעם היה לו איזה שעה ככה של נייחה וירד עליו אור של לימוד התורה אור של נעימות התורה באותו רגע האדם אומר למה לי חיים זה אין אין דבר יותר תענוג מאשר להיות דבוק ב, בתוך התורה זה זה הגן עדן רבנו אומר מה זה הגן עדן הגן עדן זה הלב שמאיר אור של תורה בלב האדם בגן עדן שלא מאיר אור של תורה אז האדם יכול להיות בגיהנום כעסים הקפדות זה זה האדם בגיהנום צריך לדעת הכל זה את העולם נתן בליבם, אז התורה זה מאירה מאירה בתוכנו אבל יש עוד כמה וכמה בחינות בכל הנושא הזה, בכל העניין הזה שנקרא קבלת התורה. למעשה זה מובא הרבה הרבה בספרים הקדושים. שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הקדוש ברוך הוא שינה את כל סדר הנהגת הבריאה. מהאין סוף, כל העולמות, הכל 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 השתנה ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. מה, הוא, מה היה השינוי? מה השינוי? זה רבנו אומר את זה במעשה בסיפורי מעשיות במעשה משבעת הקבצנים אז רבנו מתחיל את הסיפור מעשה במלך אחד שמסר את המלוכה לבנו בחייו זה מתן תורה זה הסוד של מתן תורה המלך זה הקדוש ברוך הוא, הוא מסר לבנו זה עם ישראל את המלוכה בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה למעשה נקבע סדר הנהגה חדש לגמרי בעולם לא רק בעולם שלנו בכל העולמות מהו הסדר ההנהגה כביכול הקדוש ברוך הוא אמר לנו עכשיו, מעכשיו, לא אני קובע, אתם קובעים. איך שאתם לומדים ומתנהגים עם התורה, אתם מנהיגים את כל העולם. כל הנהגת העולם זה על ידכם. אבל צריכים לדעת שאחרי שקיבלנו את התורה, באמת באמת, באמת העולם זה, זה כמו תיאטרון. זה יש, אז זה הצגה מאוד יפה, זה עם הפקה מאוד גדולה, זה, זה מטוסים, מחשבים, תקשורת, מדברים וכן הלאה, מיליארדים מושקעים בכל זה, והכל זה זה תיאטרון. למה זה תיאטרון? אומר שלמה המלך במשלי לב מלכים ורוזנים ביד השם מה זאת אומרת ביד השם? כל מה שקורה בעולם זה הקדוש ברוך הוא עכשיו שם להם את זה בפה הם, בסך הכל הוא מעביר להם דיסקים כל מה שהם עושים ואיך שהם מתנהגים זה דיסקים זה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותם ולפי מה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותם? אומר, זה מה שרבנו אומר מסר את המנוחה לבנו בחייו אנחנו קובעים כביכול הקדוש ברוך הוא איך להנהיג את העולם איך שאנחנו מתנהגים עם התורה כוונה מה שאמרנו לפי כל הכללים לפי התיקון המידות שלנו התפילה לימוד התורה שלנו כך אנחנו למעשה מנהיגים את העולם יהודי עומד בשדה דיבר יצא לו היה לו סייעתא דשמיא דיבר כמה דיבורים מעומק הלב עם הקדוש ברוך הוא אולי מתוך השעה חמש דקות הוא דיבר מעומק הלב חמש דקות האלה יכולים לסובב את כדור הארץ כל השינויים שלמים בכדור הארץ מתחיל מאיזה דיבור אמיתי שיוצא מלב האדם הכוח של התפילה זה, בתפילה אנחנו מנהיגים, אנחנו אומרים הצדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים, אנחנו מבקשים ממנו בקשות, גם אם זה לא היה צריך להיות, גם אם זה לא ראוי, הקדוש ברוך הוא יעשה את זה, אם אדם מפציר, בפרט אם זה צדיק גדול, אז הקדוש ברוך הוא יקיים את דבריו, אבל באמת יש עוד רובד אחד שלם להבין מה זה העניין, הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ושנתן לנו את התורה, וזה לא בתפילה, זה בלימוד התורה. אנחנו לא יודעים עד כמה שהלימוד של התורה שלנו, איך שאנחנו לומדים את התורה, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. בגמרא, במסכת יבמות, בסוף, בסוף המסכת, בדף קכ"א, הגמרא שמה שואלת שאלה הלכתית. שמה הגמרא דנה בשאלה הלכתית. מה, מה הייתה השאלה? אדם נפל לים, אבל הוא נפל לנקודה בים שלא רואים את החוף משום צד. לשון הגמרא לתאר מקום כזה שלא רואים את החופים בלשון הגמרא זה נקרא מים שאין להם סוף מה זה מים שאין להם סוף הכוונה אתה לא רואה את החוף בשום צד הגמרא שמה דנה בשאלה בהלכה האם אדם שנפל במקום כזה הוא יכול להינצל או לא יכול להינצל ואז שואלת הגמרא מה המשמעות המיידית של הדבר הזה אם הוא יכול לנצל או לא יכול להינצל <עש> מה <עש> אשתו לגבי אשתו בדיוק לגבי אשתו האם עכשיו באים באים אנשים בספינה אומרים ראובן פלוני נפל במקום כזה אז שם הגמרא שואלת האם אנחנו יכולים להגיד לאישה איש, אישה אנחנו מנחמים אותך נסכנה ותדעי לך את אלמנה את יכולה ללכת להתחתן רק יעבור תשבי שבעה על בעלך תחכי שלושה חודשים להבדיל בין בעל לבעל ולכי תתחתני הגמרא דנה בשאלה הזאת האם אנחנו יכולים לקבוע שהאישה אלמנה זאת ודאי אדם מת המסקנה אומרים חכמים אשתו אסורה לא לא ודאי מת ככה הגמרא קובעת לא ודאי מת זאת אומרת אנחנו לא מתירים את אשתו מיד מביאה הגמרא סיפור מעשה ברבן גמליאל שראה תלמיד חכם גדול נופל לים במקרה כזה ומיהו התלמיד החכם הגדול הזה שם הגמרא שואלת רבי עקיבא הצטער רבן גמליאל, עלה לחוב, הצטער מאוד על רבי עקיבא ופתאום מה הוא רואה? רבי עקיבא עולה לחוף, לא התבלבל, רבי עקיבא הוא כל כולו תורה, ישב לפני רבן גמליאל, התחיל, אמר לו, כבוד הרב בוא נתחיל ללמוד, חבל לבטל את הזמן. רבן גמליאל שאל את רבי עקיבא, אמר לו, איך הגעת לפה? אמר לו, דף של ספינה, כמובן חתיכת עץ, הזדמן לי, תפסתי אותו, כל גל וגל שבה הורדתי את הראש והגעתי לחוף כך אמר לו רבי עקיבא, אמר אמר הבן גמיליאל באותו שעה בואו וראה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו אשתו אסורה דהיינו שהוא יכול להינצל. בואו תראה כמה גדולים דברי חכמים. בפשטות שאנחנו לומדים את המעשה הזה בגמרא את כל הנושא הזה. איך אנחנו מפרשים את הגמרא הזאת? מה הפירוש הרגיל? חכמים היו כאלה חכמים גדולים שידעו שגם אם אדם נופל במצב כזה קשה הוא יכול להינצל ככה בדרך כלל לומדים את הגמרא אמר הרב מקלויזנבורג לא ככה לימוד לא זה הכוונה אומר פה הלימוד הוא אחרת לגמרי אמר הרב מקלויזנבורג בשעה שחכמים קבעו את הדבר הזה אדם שנופל במקום כזה הוא יכול להינצל מה הם קבעו חכמים מה... מה עשו חכמים הם קבעו שבשמיים אפשר להציל בן אדם במצב הזה זאת אומרת לא שהם הסתכלו על המציאות והבינו שאדם יכול להינצל אלא ברגע שהם קבעו שההלכה שהוא יכול להינצל המציאות נקבעה שמשמיים אפשר להציל בן אדם במצב הזה לא ההלכה בעצם יצרה את המציאות ולא המציאות יצרה את ההלכה איך שלומדים תורה ככה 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 המציאות על פי זה אני לא זוכר אם סיפרנו את זה אבל לפני 70 או 80 שנה היה שאלה הלכתית היה נידון הלכתי גדול מאוד שכל הפוסקים דנו בזה לפני 70-80 שנה מה היה הנושא? מה היה הנידון ההלכתי? מה? אה? דנו שם, הפוסקים דנו האם אדם שטס במטוס צריך לברך הגומל או לא צריך לברך הגומל? אה זה רק היו הטיסות הראשונות? לא ידעו, זה מציאות חדשה, לא ידעו רוב הפוסקים מה פסקו לנו? כמו שאנחנו בדרך כלל נוהגים, באומן אנחנו נוסעים לאומן מברכים בגומל או לא מברכים? מברכים הגומל חוזרים לארץ גם מברכים על, על טיסה אדם מברך אדם מברך על טיסה מברך הגומל היו שני, שני תלמידי חכמים גדולים הרבי מבעלז רב מבלז, מבעלז היה צדיק מאוד גדול הרב מבריסק שניהם פסקו להלכה לא לברך הגומל כל הפוסקים לא הבינו אנשים גדולים מה, לא, מה אתם חולקים על כל הפוסקים על מה ולמה מה אומרים לכם מקום סכנה שדיברנו עם uh, מהנדסים טייסים חקרנו את זה מקום סכנה צריך לברך הגומל הלכו לרבי מבלז שאלו אותו כבוד הרבי למה פסקת שלא צריך לברך הגומל אמר להם ואני אשאל אתכם שאלה ולמה אתם אמרתם שצריך לברך הגומל אמרו לו התבוננו למדנו את כל הנושא הזה אמרנו זה נקרא מקום סכנה אדם עובר מקום סכנה צריך לברך הגומל אמר להם ולכן אני אמרתי שלא צריך לברך הגומל שאנחנו נפסוק להלכה שלא צריך לברך הגומל מה נעשה עם זה? מה נפעל עם זה? נוריד את מידת, מידת הסכנה של המקום ברגע שאנחנו פוסקים שלא צריך לברך הגומל אנחנו מוריד, מורידים את מידת הסכנה של המקום התורה התורה היא מנהיגה את העולם איך שאנחנו לומדים תורה או איך שפוסקים הלכה כך העולם מתנהג לפי הפסק ההלכה שלנו על פי זה שמעתי יותר נכון קראתי נידון הלכתי מאוד מאוד מעניין לפני יש אחד מהפוסקים הגדולים של דורנו כל יום הוא נמצא פה בחולון הרב זילברשטיין אז הוא מספר על שאלה הלכתית שהגיעה אליו הוא אומר בא אליו לפני פסח לא השנה זה היה לפני כמה שנים בא אליו אברך תלמיד חכם ואמר לו כבוד הרב יש לי חמץ בחצר אני צריך לבאר אותו או לא צריך לבאר אותו אמר לו הרב זילבשטיין אני יודע שאתה תלמיד חכם אתה יודע כתוב בגמרא כתוב בשולחן ערוך חמץ בחצר לא צריך לבאר למה לא צריך לבאר הציפורים אוכלים את החמץ זה לא העניין שלך הציפורים כבר ידאגו לחמץ שלך אמר לו האברך אני יודע שזה כתוב אמר לו אני יודע שזה כתוב בהלכה שהעורבים, אבל אבל אומר לו האברך הזה אומר לו אבל כבוד הרב אני אגיד לך אני למדתי גמרא ובגמרא כתוב דבר נורא מאוד הציפורים לא אוכלים מאדם שיש לו מידת הקינה והוא צר עין אדם שהוא צר עין וקינה ציפורים תשים להם טונות של לחם הם יהיו רעבים הם יודעים שמי ששם להם הוא קנאי וצר עין לא יאכלו לעולם הציפורים ככה כתוב בגמרא אנחנו לא יודעים ציפורים זה לא הבריאה החכמה לא, לא זה לא, לא אוכלים אומר האברך לרב זיברשטיין אומר לו אבל כבוד הרב אני אגיד לך את האמת אני יודע בעוונותיי שלא תיקנתי את מידת הקנאה והצר עין אני מפחד שהציפורים לא ירצו לאכול את החמץ שלי אמר לו כבוד הרב מה אני צריך לעשות לבאר את החמץ או לא לבאר את החמץ אמר לו הרב זיבלשטיין בוא אני אגיד לך מה התשובה כל השנה יכול להיות שבאמת הם לא יאכלו לך את החמץ אבל כתוב בשולחן ערוך שהציפורים בערב פסח אוכלים את החמץ הם חייבים לקיים את ההלכה הזאת והם יאכלו את החמץ שלך קרוב פסקנו להלכה הוא לו אתה לא צריך לדאוג הם מקיימים את ההלכה הציפורים אז הם חייבים לאכול את זה זה פלא גדול התורה היא מגדירה את המציאות יש הלכה ערב פסח ציפורים אתם צריכים לאכול את החמץ כל הציפורים מקיימים את זה בין אם אתה קנאי בין אם אתה לא קנאי הם יאכלו לך את החמץ כי יש להם הלכה הם חייבים לאכול לך את החמץ. בגלל שהזכרנו את העניין של התורה אז נספר עוד מעשה עוד מעשה לפני מי שזוכר את זה היום זה דבר ידוע לפני בערך 45 שנה התגלה תחום מדעי חדש זה נקרא היום זה כבר התפתח קצת זה נקרא עולמם המסתורי של הצמחים מה הסתבר ולא ידעו את זה אני, אני זוכר את זה איך זה התחיל להתגלות כל המהלך הזה זה פתאום התברר שהצמחים יש להם איזה בחינה של נשמה ודאי שלא כמו בן אדם אבל יש להם איזה נשמה עשו בדיקות והיום זה כבר דברים מאוד מוכחים תיקח שני צמחים בדיוק באותם תנאים אותם צמחים אותם תנאים תשים אותם בשני חדרים ובחדרים בדיוק אותם תנאים זאת אומרת העתקה מה שאנחנו אומרים העתק הדבק בדיוק אותו דבר צמח אחד כל יום ייכנס מישהו עשרים דקות יתחיל לצעוק עליו לקלל אותו לגעור בו להגיד לו שהוא הצמח הכי לא טוב בעולם הכי מקולקל בעולם הכי מושחת בעולם הצמח השני יבוא אליו כל יום עשרים דקות מישהו ידבר איתו דברי חיזוק יעודד אותו יגיד אין כזה צמח בעולם אתה הצמח הכי אהוב בעולם אנחנו אוהבים אותך אחר כך תשים לזה לצמח שעובר תנאים תנאים טובים לו מוזיקה רגועה להוא תשים מוזיקה טרנסים עצבנית. <laughs> זה <laughs> <laughs> היום זה כבר מחקרים אז, זה, כבר, זה כבר באוניברסיטאות לומדים את זה זה אתה תראה ממש שני דברים אחרים לגמרי, זה שני דברים אחרים לגמרי, הצמח הזה יגדל, יפרח, יצמח, הצמח הזה מסכן <laughs> לא יוכל לצמוח, תן לו את התנאים מחדרים, הוא לא יכול, עצבנו אותו, דיכאו אותו, הוא נכנס לדיכאון, הוא לא יכול לצמוח. כל הסיפור, כל התחום הזה, זה התחיל להתגלות לפני 45 שנה בערך, אני, אני זוכר עד שזה התחיל להתגלות, אני זוכר את הסיפור הזה איך זה התחיל להתגלות. מובא בירושלמי, מובא סיפור, הירושלמי נכתב לפני 1,800 שנה. רק שם הגמרא בירושלמי מביאה סיפור היה גדול החכמים היה רבי יוסי הגיע לכפר שנמצא מזרחית לירושלים מזרחית הכוונה לכיוון ים המלח הוא הגיע שם לכפר ראו גדול הדור הגיע אלינו בכפר יצאו לקראתו כיבדו אותו אחרי שקצת קיבלו אותו אמרו לו כבוד הרב יש לנו שאלה אתה חכם התורה יודעת הכל תפתור לנו את הבעיה הזאת אז מספרים לו אנשי הכפר יש לנו יש לנו עץ תמר אנחנו כבר כמה שנים מגדלים אותו מטפחים אותו נותנים לו את כל מה שהוא צריך הוא לא נותן פירות העץ תמר הזה לא נותן פירות צריך לדעת באותה תקופה זה לא כמו שהיום יש כזה שפע אז זה, זה תקופה אחרת לגמרי זה לא פשוט עץ תמר זה, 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 זה מזון לכל חי אז אמר להם רבי יוסי קחו אותי לעץ הזה אני רוצה לראות אותו אולי אני אשמע ממנו משהו אז לקחו אותו לעץ הזה לקחו אותו לעץ תמר הסתכל רבי יוסי כל הסביבה, הסתכל על העץ, הסתכל על הסביבה ואז הוא אומר לאנשי הכפר, ככה זה מובא בגמרא בירושלמי, הצביע להם למרחוק, הוא אומר אתם רואים שמה, יש שם חורשת תמרים? אמרו לו כן, כמה קילומטר יש שם חורשת תמרים. הוא אומר להם העץ הזה מרגיש בודד שהוא רואה את החורשת תמרים, הם ביחד והוא לבד, הוא מרגיש בודד ולא יכול לתת פירות. אמרו לו כבוד הרב מה נעשה? הוא אמר להם תיקחו את העץ הזה עם האדמה שלו תחפרו לעומק, אל ת... זה, עם העומק שלו כל האדמה תיקחו אותו תשתלו אותו ליד החורשת עצים. אומר, מספר את הגמרא עשו כדברי רבי יוסי לקחו את העץ הזה אל המקום הזה. אומרת הגמרא ולשנה אחרי זה נתן פי שלוש מכל העצים תמרים העץ הזה. אז מחקר שהתגלה בשנים האחרונות בעולם זה כבר דבר פשוט בגמרא סיפור פשוט בגמרא מלפני אלה ושמונה מאות שנה. זה, זה הכוח של התורה. הכוח של התורה זה שאיך שאנחנו לומדים תורה אנחנו קובעים את המציאות של העולם. ההסתכלות של האדם אם זה בא דרך משקפיים של תורה זה, זה, זה יוצר את הנהגת העולם. למשל ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. זה אחד הדברים של קבלת התורה. קיבלנו את התורה על ידה אנחנו מנהיגים את התורה. כשראיתי את כל המהלך הזה אז אמרתי הוספתי הגאות איפה שכתוב בספר הזה אז הוספתי הגאות אמרתי אנחנו צריכים לפסוק הלכה שמה שרבנו אמר לא לפסוק הלכה להסכים עם הלכה רבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל אנחנו רק צריכים להסכים איתו שאנחנו נגיד אין שום ייאוש בעולם כלל אז לא יהיה שום ייאוש בעולם כלל אז הקדוש ברוך הוא באמת יושיע אותנו מכל הצרות שלנו מכל מה שעובר עלינו הוא באמת יושיע אותנו ויראה לנו שאין שום ייאוש הוא מחכה לה, שאנחנו נתחזק בפסק ההלכה הזאת אדם עובר עליו עכשיו איזה ניסיון איזה קושי או הוא נמצא בהתמודדות מאוד גדולה כמו שהרבה הרבה מאיתנו נמצאים באותו רגע שאדם יגיד קשה לי אני לא רואה לא מבין עכשיו מה רוצים ממני מי נגד מי אני לא יודע מה הולך פה אני רק יודע דבר אחד רבי נחמן מברסלב אמר אין שום איוש בעולם כלל אני מנים את זה באמונה שלמה שיהיה ישועות גדולות כן אין איוש בעולם כלל ברגע שאמרת את זה מה עשית הורדת את הפסק הלכה של רבנו לעולם ככל שאנחנו פוסקים את זה, מורידים את זה יותר לעולם, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אז אין בעולם. בידינו זה לבטל את הנקודה הזאת. כי זה הכוח, זה הכוח של מתן תורה. הכוח של מתן תורה זה שברגע שאנחנו זוכים להיות מחוברים עם התורה, ובפרט עם צדיקים גדולים, בפרט עם רבנו, אז איך שאנחנו לומדים את התורה, איך שאנחנו מסתכלים על העולם, ככה העולם מונהג. אם אנחנו מאמינים שיהיה ניסים והכל יהיה לטובה, אז ככה יהיה ניסים ויהיה הכל לטובה כי ההסתכלות שלנו זה מה שהמתן תורה זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר אני נותן לכם את מוסר לכם את המלוכה מוסר לכם את המלוכה אתם בעצם מנהיגים ומולכים על, על העולם אז אחד הדברים זה זה התיקון עכשיו ימי העומר ימים של צמצום ימים של הסתרה אז כותב הבני סחר שמה צריך להתחזק עד לאג בעומר אחרי מלאג בעומר נדבר מה צריך להתחזק עד לאג בעומר כמה ימים יש לנו כמה ימים יש לנו מפסח עד ל"ג בעומר, בלי ל"ג בעומר, ל"ג בעומר זה כבר יום מעל כל הימים, אבל עד ל"ג בעומר, כמה ימים יש לנו? 32, לב, לב, מה אנחנו צריכים לעשות? כמה ימים נשאר לנו אחר כך עד לשבועות? 49 ימים בעומר יש, 49 פחות 17, 17 גימטריה בדיוק, טוב, צריך לקיים לב טוב. שאדם יש לו לב טוב אז הוא מתקן את השלושים ושתיים הימים הראשונים של, של, ספירת, של ספירת העומר. מה זה לב טוב? לב טוב זה גם להיות טוב עם האחר אבל גם להאמין שהשם טוב איתנו. אנחנו צריכים ללכת עם הנקודה הזאת, זה להאמין. קשה עוברים, כל אחד עובר מה שעובר, לא אבל השם הוא טוב, הוא יהיה איתנו טוב וזה אנחנו גורמים שהקדוש ברוך הוא באמת יהיה איתנו טוב. זה הכוח של מתן תורה. הכוח של מתן תורה זה שהקדוש ברוך הוא אמר איך שתלמדו ותסתכלו על העולם על המציאות אתם תקוו שככה זה יהיה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין אבל מתי זה קורה ברגע שאנחנו הולכים על פי כללי התורה ובכלליות מה זה כללי התורה מה שהיום דיברנו תיקון המידות שאנחנו משתדלים ללמוד את, לתקן את המידות ולקבל את התורה ללמוד את התורה כדי להתחזק באמונה לפי מה שדיברנו היום אהבה ירה וביטחון כשאדם הולך בדרך הזאת מה שאדם יחשוב איך שאדם יסתכל זה מה שיהיה אנחנו קובעים את המציאות אנחנו לא נפעלים על ידי המציאות אלא אנחנו יכולים בעצמנו לקבוע את המציאות יהיה רצון שנזכה לזה